מקבל אותה מכהן, נכנס לתוך הצבע, אבל נחטף לו הכדור. גלי יוצא קדימה, עכשיו 3-3, גלי הולך לבד וחזק, ושמת 2 בכוח, הכוח, וגם הוא הולך אל הקו. אבדיה שנוסע לחדור ימינה, נתן אל ארצי מוכן וערני, ואלה הדברים שדיברנו עליהם של גלי, הפיזיות הזאת החתיק. נתתי גם את השלישית שלו. אז הלו, צ'ק כהן נמצא שם בשביל לנקות. למרות ההחטאה הזאת, תראה את יפתח זיו לשמיים! זה היה כדור לא פשוט בשביל גלי. מתנצל יפתח זיו, איזו מסירה נהדרת ומסובכת. איזה כדור הוא נותן פה ואיזה יופי של סל. דרך אגב, השופטים ירצו לבדוק אם אין במהלך הזה של יפתח זיו סל ופאול. אם הכדור הזה יעבור דרך הטבעת. אולי עם השלשה הזו של גלי זה מדויק. גלבוע גליל מובילה, פסק זמן סופרופולוס. וגרשון לא יכול להסתובב ולזרוק, כן יכול להשאיר את הכדור הזה לגלי שלוקח את ווילביקין, מסתובב. הוא מתחיל להתחמם עכשיו, ג'מר גלי. ארצי מקבל, מסתובב, משאיר את הקטנה לגלי שצריך להתחיל לאלתר, רואה את השעון בסל ממול, ומניח 2 עם הלוח בנונשלט. בני פנוי, גרשון למי? לגלי, מקבל, מסתובב, עוצר, מרים, זורק, מדייק! יותר נכון, אומר חוסר ריכוז זה הסיבה שאנחנו מאבדים שחקנים בהגנה, וזו גם הסיבה שאנחנו מאבדים כדורים בהתקפה. מנגד ליאור ליובין אומר לשחקנים, 6 שחקנים מולנו או לא. גלי, מול אייסי, עושה עליו את הקרוס אובר ופתאום עוצר! איזו יכולת אישית שוב גלי עכשיו זמן עם טורים יפה, משחרר את הפיק אנד רול פה 5 שניות לזרוק גלי בקלות מגיע ללאה כמו בחימום אומר לו מה אני צריך אותך? אני מסתדר, I got this מול ג'יי כהן מה זה מסתדר? לאה בקליל יש לו כבר 23 נקודות אנחנו על הרקע של המהלך היפה הזה נשוב ונחות פרוז 3-3-3 לסיום 4 הפרש, גלי, רוקד, מתרומם, איזה ביטחון בזריקה. ג'יי כהן חוסה מסתובב, הכדור הולך לאיבוד, מתפרצת עכשיו של החבר בלבן, ל-4 מול 3, הכדור הולך, יופי לגלי! ככה מסיימים מתפרצת, ככה מרימים פה 2,000 איש על הרגליים.